בסוף, אחרי שלמדנו שבוע שעבר על דבורה וסיסרא ויעל אשת חבר הכיני, היום בעזרת השם נלמד על גדעון והמדיינים. עם ישראל כרגיל, כמו שכתוב בכל ספר שופטים, עוד פעם שכחו את הקדוש ברוך הוא ועזבו אותו, והלכו אחרי אלוהים אחרים. העניש אותם הקדוש ברוך הוא, והפעם נתן אותם בידי המדיינים. 7 שנים הציקו המדיינים לעם ישראל. השחיתו את היבול שלהם בשדות. מה שהם בנו, הם הרסו. הם אסרו עליהם ליהנות מפרנסה, ממה שהם עושים, אמרו להם, אתם לא נהנים, אסור לכם. ושם כתוב, וידל ישראל מאוד מפני מדיין. מה זה וידל? זה מלשון דלים. דלים ואביונים נעשו עם ישראל בתקופה של מדיין. ואפילו את מעט התבואה שהצליחו לגדל ברוב העמל, נאלצו לדוש אותו בסתר במערות, כי הם לא היו מרשים להם, כדי שלא ייקחו את מה שנשאר להם, ולא היה להם בכלל אוכל, היו עושים את הכל בסתר. באחד הימים עמד יואש והבן שלו גדעון בגת ורצו לדוש חיטים. אמר הבן לאבא שלו, אבא חזור הביתה, לא כדאי לך שתעמוד כאן לידי, אם יתפסו אותך המדיינים, רב אמר יהיה הגורל שלך, תחזור הביתה, אני אטפל בזה. אז אמר לו אבא, ומה יהיה לך בני? מה תעשה אתה? ככה הוא שאל אותו בדאגה, והוא אמר לו עוד, ואני לשמה עליי ללכת אל ביתנו? הלו הבית ריק לגמרי, אין בו אפילו כדי סעודה אחת, שום דבר אין בו. גדעון לא התייאש, וענה לאבא שלו, אתה לך ואני אשאר כאן, ואני אכין את החיטים לתחינה, ואם יבואו לכאן הרשעים וינסו לפגוע בי, לא יקנע, ואני אלחם בהם. והשם אלוקנו יעשה כטוב בעיניו. אני בוטח בקדוש ברוך הוא שהוא יהיה בעזרי. ככה ענה לו בביטחון. הדברים של גדעון מצאו חן בעיני הקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא חלק כבוד לאבא שלו והוא הגן עליו. איזה כיבוד הורים, איך הוא דואג לו. הוא בוטח בקדוש ברוך הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה גדעון תהיה שופט על ישראל ואתה תהיה המושיע שלהם. ככה החליט הקדוש ברוך הוא. מתי זה היה? לילה של פסח. שזכרו את הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל במצרים בלילה הזה, ככה נזכר ניסים, בניסים האלה גדעון, אז הוא אמר בצער, איפה הניסים שעשה אלוקים לאבותינו במצרים? כמה אנחנו צריכים את זה היום? שמע הקדוש ברוך הוא את הדברים ואמר לו, אני רואה שאתה אוהב ללמד סנגוריה על עם ישראל, אתה מלמד כל הזמן סנגוריה על עם ישראל, אתה אוהב את עם ישראל, ואתה משתדל תמיד למצוא להם נקודת זכות, גם שהם לא רואים לזה, וגם שהם עובדים עבודה זרה. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, שימו לב למטבע לשון, לך בכוחך זה והושעת את ישראל. איזה כוח? הכוח לימוד זכות, הסנגוריה על עם ישראל. לך בכוח של הסנגוריה על עם ישראל ותושיע את עם ישראל. האויב הגדול והחזק הפחיד את גדעון, וכדי להיות בטוח בניצחון, אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא עוד ומופת, סימן. הוא אומר לו לקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי מוציא גיזת צמר, ואני מניח אותה על האדמה בלילה, והוא יהיה כל הלילה על האדמה, ואם למחרת יהיה טל רק על הצמר, והאדמה מסביב תהיה כולה יבשה, אז אני יודע שנתת לי סימן שאתה תושיע את עם ישראל. הסכים הקדוש ברוך הוא ואמר, אני אעשה כדבריך. הבטיח לו, אבל לא כל כך בשמחה. למה? אמר הקדוש ברוך הוא, לא בשמחה ולא על שמי קרה הדבר. למה? כי כל יושבי הארץ יהיו עצובים. הם יראו שהגיזת צמר מלאה וכל הארץ יבשה. הם צריכים מים, הם צריכים טל, יהיו קצת עצובים, אבל אתה ביקשת שזה יהיה רק על הצמר. למחרת הייתה גיזת הצמר רטובה וכל הארץ יבשה. לא היה מספיק לגדעון. אמר לקדוש ברוך הוא, עכשיו אני מבקש ביום הבא עוד סימן, אני רוצה לראות את הצמר יבש ואת כל הארץ מסביב רטובה בטל, להרגיש את המים. כך הוא אמר לקדוש ברוך הוא, וגם הפעם הקדוש ברוך הוא עשה כדבריו, ואמר לו, הפעם היטבת לבקש. הפעם ביקשת כמו שצריך. אם אני אתן טל על פני האדמה, כולם ירוויחו. ירבו כל הצמחים את צמאונם, ושמחה תהיה גם לחי, גם לבני האדם, וגם לצומח, וגם לחיות, וגם לכולם. אז הפעם ביקשת כמו שצריך. בראותו כי השם עמו, שמח גדעון, והתחיל להתכונן למלחמה. שלח שליחים בכל שבטי ישראל. אמר להם, בואו תתאספו, אנחנו הולכים להילחם בשם השם לא ישראל. מה הוא עשה? הוא תקע בשופר גדול, והעם רב התכווץ אליו. ויאמר השם אל גדעון, רבים האנשים אשר איתך, אני לא רוצה לתת את מדיין בידיהם, פן יתפארו ויאמרו שבכוחך מה עשו איזו. אמר להם, הבאת כל כך הרבה אנשים, נראה פה כאילו צבא עצום, ואם ינצחו מה יגידו? החיילים שלנו, הכוח שלנו יצחו, אני לא רוצה שיתפארו בכוח שלהם, זה לא נכון. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, מספיק לי במעט אנשים יראי שמיים וגיבורי חיל. תשחרר את רובם הביתה, תשאיר פה מעט אנשים. אני רוצה שישתתפו במלחמה הזאת רק אנשים צדיקים. כל השאר הביתה. לכן תאסוף את כל הלוחמים לשפת הנחל וצווה עליהם, איך אני יודע מי צדיק, מי לא צדיק, מאיפה אני יודע מי צדיק, מי לא צדיק. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, צווה אותם שיבואו לשפת הנחל וצווה עליהם לשתות מהמים של הנחל. והיה מי שיקרא על הברכיים שלו לשתות,
אם הוא קורא על הברכיים, אז זה אות וסימן שהוא רגיל לכרוע להבל וריק. הוא רגיל גם לעבוד עבודה זרה, כנראה שהוא רגיל להשתחוות לפסל, לכן גם פה הוא קורע. אני לא רוצה שילך איתם. וכל מי שיקריב את ידיו אל פי וישתה מהמים בלי לכרוע, הוא לא קורע את הברכיים, הוא לוקח את היד שלו, ומרים מהמים וככה הוא שותה, אז הוא אומר, זה סימן שהוא ברוך השם, זה עובד השם. והוא ילך איתך ויעזור לך להושיע את העם. אחרי שעשה גדעון כדבר השם, כמה נשארו איתו אחרי הסלקציה הזאת? נשארו איתו רק 300 אנשים. 300 אנשים, זהו, זה כל הצבא. כשהוא בוטח בהשם ומאמין בהבטחה שלו להושיע את עם ישראל במעט, יצא גדעון בראש הצדיקים בעם, אשר לא השתחוו לפסלים, ונלחם באומץ במדיינים. ויתן אותם השם ביד ישראל ויקו אותם לפי חרב. כשהוא חזר מהמלחמה והניצחון בידו, ביקשו בני ישראל מגדעון, בוא תהיה מושל ושופט עלינו. תמשול עלינו אתה, ואחריך גם הבן שלך והנכד שלך, כי אתה הושעת אותנו מיד מדיין, הציקו לנו 7 שנים, בוא תהיה אתה המלך. ככה הם אמרו לו, אבל גדעון, שהוא לא יחזיק טובה לעצמו, הוא לא יתפאר בניצחון שלו, הוא ידע, כי לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, ידע גדעון, אמר להם, לא אני ולא בני וגם לא הנכד שלי ימשול בכם, כי אם השם אלוקנו, הוא ימשול בנו, כמו שהוא עשה עד עכשיו. שמע הקדוש ברוך הוא את הדברים ואמר, מכיוון שככה אמרת, ואתה לא ניחסת כבוד לעצמך וגדולה והכל, ימלוך אחד מבניך על ישראל 3 שנים. אמר לו, ימלוך אחד מהבנים שלך על ישראל 3 שנים, את ההבטחה שלו קיים השם, ואפילו שהרג אבימלך בן גדעון את אח שלו, ולא היה ראוי למלוכה, משל על ישראל 3 שנים בזכות אבא שלו הצדיק, אבימלך. זה בפרק הבא, אנחנו נלמד על 2 אחים, הבנים שלו שמלכו, ואחד הרג את השני. אחרי מות גדעון, רצה בנו אבימלך להיות מנהיג העם במקומו. הקדוש ברוך הוא הבטיח 3 שנים. היות והיו לאבא שלו בנים רבים וטובים ואהובים על העם יותר ממנו, וידע שיש יותר רואים ממנו, מה הוא החליט לעשות? לקחת את המלוכה בכוח. חבריו היו כמוהו ריקים ופוחזים ורשעים, ואותם שכר כדי להרוג את האחים שלו. האח הזה שכר בכסף כדי להרוג את האחים שלו. באכזריות הרג אבימלך והחברים שלו 70 מהאחים שלו. הם הרגו 70 מהאחים שלו. רק בזכות אבא שלו גדעון לא נענש אבימלך מיד. אמר לו השם, אבימלך, מלך גרר, שהשם שלו כמו השם שלך, הוא כיבד את אברהם שהיה זר לו, ואתה הרגת 70 אנשים חפים מפשע, אנשים שהם לא זרים לך, אלה אחים שלך, ואתה לא ריחמת עליהם, לכן אני מקצר את החיים שלך, ואתה תמות בייסורים קשים. אחרי 3 שנים, למה 3 שנים? כי הוא הבטיח לאבא שלו, שהבן שלו ימלוך 3 שנים. אז הוא מלך 3 שנים, מנהיג, מושל, נהרג אבימלך מפגיעת אבן ריחיים. איך הוא נהרג? זרקה עליו אישה אחת מהחלון מבצר שלה, זרקה עליו אבן של ריחיים, מת במקום. זה הסיפור של גדעון. ושימו לב למטבע הלשון הכי חשוב בכל העניין הזה, לך בכוחך זה והושעת את ישראל. זה מתאים גם לנו, כל אחד יכול להושיע את עם ישראל אם הוא מלמד עליו זכות. צריך ללמד הרבה זכויות על עם ישראל.